שלום לכולם, כאן אור מחברת נאוטק, והיום אני אראה לכם איך מורידים את אפליקציית הזום למכשיר הטלפון, במקרה שלי אנדרואיד. נכנסים לחנות האפליקציות, מחפשים זום, מתקינים אותו. אחרי שהזום מותקן, ניתן לפתוח אותו. והאפשרות הראשונה שלנו, גם אם אנחנו יוזר שטרם מתחבר, פשוט לעשות join a meeting ולהצטרף לפגישה. אני לוחץ על join a meeting, מכניס מספר פגישה כלשהי, ואני יכול להצטרף לפגישה. בהתחלה הוא יבקש מאיתנו הרשאות, צריך לאשר את כולם, אז אני מאשר לו תמונות וסרטונים, ואני יכול לבחור לחפות גם את הווידאו ולהצטרף ב-join with video או join without video. להקליט אודיו, כן. ברגע שהגעתי למסך הזה, אני חייב לבחור קול via device audio, האופציה הראשונה, כדי להתחבר עם אודיו כלשהו לשיחה. כרגע אני לא מחובר עם אודיו בכלל. אני יכול גם לבחור להתקשר מהמשרד לדוגמה, מהטלפון במשרד לתוך השיחה, או להתקשר מהטלפון עצמו לתוך השיחה, אבל ברוב המקרים, אם יש לי אינטרנט סביבי, אני פשוט יכול לקרוץ על קול via device audio. ברגע זה אני מחובר עם האודיו לשיחה. אם אני אקרב את הטלפון לאוזן, אני אוכל לשמוע את השיחה מהאפרכסת. אם אני אשאיר את המצב ככה איכשהו עכשיו, אני אוכל לשמוע את האודיו מהספיקרים של הטלפון. בצד שמאל למטה יש לי כפתור מיוט, אני יכול לעשות מיוט לשיחה, לאודיו, וגם מיוט למצלמה. אני יכול לראות את המשתתפים תחת participants למטה בצד ימין. בהנחה שאני זה שיצר את הפגישה, אז יהיו לי אפשרויות מסוימות, אני אוכל להשתיק משתתפים, להעיף משתתפים מהשיחה וכו'. במור יש לי עוד אפשרויות, ואני יכול לשתף את המסך בלחיצה על share בכפתור הירוק למטה. אני יכול לבחור מה אני רוצה לשתף, ברוב המקרים אני ארצה כנראה לשתף את כל המסך שלי, אז אני לוחץ על סקרין, ואתחיל כעת, מאשר לו את כל ההרשאות, וכרגע אני משתף את המסך שלי, לחיצה על סטופ, על הכפתור האדום, והשיתוף יפסיק. לחיצה על ליב, תעזוב את השיחה. אני יכול פשוט לחוץ על Leave Meeting ואני אעזוב את השיחה. אם אני הייתי מי שיצר את השיחה, אז יהיה לי עוד אפשרות, אני אוכל לעשות End Meeting for All. מה שזה אומר שאני פשוט יוצא מהשיחה ואני גם מוציא את כולם מהשיחה. אני בעצם סוגר את השיחה לגמרי. אני יכול גם לבחור להתחבר עם שם המשתמש שלי, אז אני לוחץ על Sign In בתוכנה. וכרגע התחברתי עם שם המשתמש שלי. פה אפשר לראות במסך הראשי למטה בצד שמאל, יש לנו Meet and Chat, Meetings, Contacts ו-Settings. ב-Meetings אני יכול לראות את רשימת הפגישות שלי, ב-Contacts את אנשי הקשר בטלפון, ב-Settings את כל ההגדרות, וב-Meet and Chat זה המסך הראשי. פה אני יכול לראות את הצ'אטים האחרונים שלי, ואני יכול גם ללחוץ על New Meeting בצד שמאל למעלה, הכפתור הכתום, כדי להתחיל פגישה, ואנחנו נגיע למסך שראינו מקודם, Join כדי להתחבר לפגישה, פה אני מכניס את ה-Meeting ID, ממש כמו שבגרסה בלי התחברות השם והשם משתמש, אותו דבר, אותו עיקרון, Schedule כדי לזמן פגישה, ו-Share Screen אם אני נמצא ב-Zoom Room או משהו כזה. אלה האפשרויות הראשיות בתוכנה. אני הייתי אור, ואתם מוזמנים כמובן להיכנס לסרטוני ההדרכה שלנו בערוץ היוטיוב ובאתר. תודה רבה על ההקשבה.